פה בים. שנהיה שם נדבר. לא, אנחנו לא יכולים אבל להתקע. אם אין ברירה וצריך לוותר על הצהריים כדי להגיע לדלק. נוף היום תעשה בדיקה, אם תראה אותה, יש חופות, אם היא לא מגיעה, תריץ טלפון, תדע איפה, שאל איפה האוכל שלנו. סלאם. פה ופה. בוא נבינו אותי. מה זה, זה וידאו? רגע, אתה רוצה לשאול אותם ישר מפה? לא, אני רוצה להגיד לפי התוכנית. אין בעיה. אל תביא הביתה, שלא יראו אחרת אין לנו את הטיול הבא. באוגוסטה הזה, איפה הקווי מטר גבוה? בזמנו התחיל, בפנייה של בני. ואחר כך הוא זוכר את התופים. אני חושב את השם הבא לכם. אני חושב את זה. אוגוסטה, זה מתקדם.